אנחנו הגענו בשערה עבודה לרבנו יונה, לאות מ"ו. וכאן כותב הרב, הנה נתבר שיש לאלה העלובים והנרדפים יתרון בעבודת הבורא יתברך על שער ההמון שיש להם חשיבות וגדולה בין בני אדם. זהו שאמר הנביא עליו השלום, אל יתעלה חכם בחוכמתו, ואל יתעלה לגיבור בגבורתו, ואל יתעלה לשיר באושרו. הוא אומר, כי אם בזאת יתעלה למתעלה, לסכן וידוע אותי. הנה שלושה דברים אלה הנזכרים בפסוק זה, חוכמה, גבורה ואושר, הם דברים שיש להם לבני האדם חשיבות ומעלה בעיני ההמון. אנשים מאוד אוהבים אנשים חכמים, שאוהבים אליהם. אוהבים אנשים גיבורים, חזקים, אוהבים אנשים עשירים, כי האדם תמיד שואף לשלמות. למה האדם שואף לשלמות? מסביר בעל הסולם, מכיוון שהאדם הוא חלק אלוה ממעל, והבורא יתברך שאנחנו בשורש שלו הוא שיא השלמות, לכן אנחנו נשאבים אל שלמות, כי אנחנו באמת זה השורש שלנו, שורש שלנו הוא שלמות, אז אנחנו אוהבים שלמות. יפה. לכן אומר הרב, באר הנביא עליו השלום שלא יתעלל למתעלל בהם, כל זמן שאינם בכלל השכל וידוע אותי, פירוש בכלל יראת שמיים, כמו שיסיים ואמר, כי אני אדוני עושה חסד ומשפט וצדקה בארץ, כי ואלה חפצתי נאום אדוני. כלומר, שיש לו למתעלל שיתעלל במה שיודע את בוראו, לראה אותו ולעובדו בלבב שלם, ללכת בדרכיו, לעשות משפט וצדקה, שידע כי בוראו עושה חסד ומשפט וצדקה בארץ, כי באלה חפצו רצונו. שעשהו גם כן וישתדל להועיל לכל הנבראים לעשות עמם חסד ומשפט וצדקה כפי כוחו והשגת ידו. ממה שחננו השם יתברך כעניין שנאמר, כבד את השם מהונך. תרשו חזל מה זה מהונך, אל תקרא מהונך אלא מחונך, ממה שחננך השם. כן? כלומר, מן הטוב אשר חנן לך. והשתדל תמיד להעמיד כל הבריות בארץ כפי חפץ ברו יתברך, שברא את עולמו להתיישב ולהתפייס, כעניין שנאמר, לא טוב ברעה לשבת יצרה. ואומר המלך במשפט יעמיד ארץ. ואמרו חז"ל, שלושה דברים מהעולם עומד על הדין, ועל האמת ועל השלום, שנאמר אמת משפט שלום שפטו בשעריכם. רצונו לומר כי באלה המידות ראוי להעניק בני האדם, העולם, ובהם מתקיים העולם. ואמרו זיכרונה וברכה שלושה דברים מהעולם עומד על התורה, על העבודה ועל גמילות חסדים. רצונו לומר בזכות החסידים והיחידים העוסקים בתורה ובעבודה ובגמילות חסדים, העולם עומד. כעניין שנאמר וצדיק, סוד עולם. אפילו צדיק אחד מחזיק עולם שלם. והנה נתבהר כי מי שיש בו מידות אלה שהן בכלל השכל וידוע אותי, ראוי לו להתעלל בהם. ומי שיש בו מידות שאינן בכלל השכל וידוע אותי, אינו ראוי להתעלל בהם, כי אינם לטובתו כי אם לרעתו, אחר אשר אינו עובד בהם את בוראו, ואיך יתפאר ויתעלל במידה טובה נתונה אליו לרעתו. זה, כאן סיימנו את האות הזאת, ופה נתחיל קצת להבין, נשתדל להבין, להבין את דבר רבנו יונה זה ראשונים כמלאכים, אבל בואו ננסה להבין לפי קוצר דעתנו מה מדבר איתנו רבנו יונה. הוא אומר, תדע לך דבר אחד, הקדוש ברוך הוא שתבח שמו ויתעלה לעד, כמו שראינו כבר למעלה באותיות הקודמות, לא בוחר בני אדם חשובים, בני אדם שהם עשירים לא, לא, זה לא העניין. תראו באמת בפרשת השבוע שלנו שקראנו השבת, אני לא מדבר פרשת שבוע הבא, זה פרשת יתרו. שיתרו אומר למשה רבנו, ואתה תחזה מכל העם אנשי חיל, אנשי אמת, יראי אלוהים, שונאי בצע. אנשי חיל. אותם אתה צריך להעמיד בראש העם, שהם ישפטו את העם. תראו רבותיי, איזה קריטריונים להיות שופט במדינת ישראל. כל מה שאמרתי, זה הפוך אצלהם. אוהבי בצע, שונאי אמת, אנשי חיל, אולי חיל הים, לא יודע איזה חיל הם, אבל חיל. כן? הכל הפוך. הכל הפוך. רבותיי, יתרו מגדיר הגדרות ברורות. יראי אלוקים, שונאי אלוקים, בר מינן. מטורף. רבותיי, הגדרות ברורות להיות שופט אמת. מה זה קשור למשפט אמת? בואו נעשה חשבון. הגמרא אומרת במסכת סנהדרין, כל שופט שהולך לשפוט, כל משפט שהוא צריך לעשות בישראל, צריך להרגיש כאילו חרב מונחת לו בין ירחותיו. יעני פה יושב לו חרב, הוא עושה טעות, חותכים אותו.
זה צריכה להיות הרמה של עירת שמיים של שופט. אלוהים ניצב בעד התל בקרב אלוהים ישפוט. יש, בורא עולם נמצא פה. אתה עושה טעות, אתה מת. איפה יש דברים כאלה? ירחם השם עלינו. איפה? אנשי חיל. יראה השם. אנשי אמת. אמת. אין, הין שלו, הין שלו, הין, ולאו שלו, לאו. אם הוא אומר לך כן, זה כן. ואם לא, זה לא. אין דבר כזה שהוא משקר. בחיים לא. הוא נתן מילה, הוא מקיים. שימו לב, איך אנחנו אומרים בבוקר? לעולם יהיה אדם ירא שמיים בסתר קבע גלוי. זאת אומרת, קודם כל, הוא איש אמת. סתר וגלוי, אותו דבר. הוא לא משתנה, הוא לא עושה פוזות ליד אנשים ומאחורי הגדר, מאחורי הקיר, לחדרי חדרים, פתאום תראה מישהו אחר לגמרי ממה שאתה מבין. אחר לגמרי מה שהוא מדבר. לא, תוכו כברו. תוכו כברו, בר זה חוץ. זה האיש. אני לא מבין ממה אני נשרף. אתה תסגור את הדבר הזה. מה זה הדבר הזה? אני לא מבין איפה בא החום הזה. חשבתי שפתחו את הגיהנום, שיהיו את הדלת פתוח. מה זה? חשבתי שאני חולה. תודה. זה נקרא איש אמת. לעולם יהיה אדם ירא שמיים בסתר כבגלוי, הוא מודה על האמת. הוא מודה על האמת. התוצאה של אחד שמדבר סתר כבגלוי, ירא שמיים, זה הוא מודה על האמת. ודובר אמת בלבבו. רבותיי, הוא בלב שלו מדבר אמת. זאת אומרת, לא אחד בפה ואחד בלב, אלא הלב שלו והפה שלו, לי ופי וליבו שווים. פי וליבו שווים. זה הגדרה של ירא שמיים. איי, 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 רבותיי, זה הגדרה של ירא שמיים. אני לא עושה חשבון לבני אדם, אני לא עושה חשבון למה יגידו, אני לא... אם זו האמת, היא תאמר, ואין לה שני. רבותיי, היו צדיקים שאפילו, זה הלשון של חזל, אפילו יהב אליהו כל חלל דאל מעלוה ומשן בדיבוריו. אפילו יתנו להם כל חלל העולם, כסף וזהב, לא ישנו את הדיבור שלהם משקר להם, מאמת לשקר. אין דבר כזה. האמת שלהם היא כל כך גדולה, אתם יודעים, היה רבי הרב פלאצ'יק, אם דומה לזה היה? מה שזה הרב פלאצ'י עליו השלום? ש... הוא היה כל כך מזהר לדבר אמת, עד שיום אחד מישהו ניגש אליו, אמר לו, הרב, תשמע, יש לי פה כסף, לא יודע, משהו כסף, בעיה שהיה אסור להחזיק אותו שם, וזה, הרב, אצלי יבואו לבדוק, אצל הרב לא יבואו לבדוק, אני מבקש שהרב ישמור את זה אצלו. אמר לו, תדע לך, אם הם יבואו אליי, אני אגיד להם מי הביא לי את זה, ואיפה אתה גר? אני אבוא איתם לסגיר אותך. אמר העולם, אני בחיים שלי לא אשקר, לא בשבילך ואפילו לא בשבילי. כאן בחומר לא בשבילך. אתם מבינים? אין משחקים. אמת? זו אמת. כן? וזה אחד הדברים שצריך מאוד להיזהר עם ילדים. לפעמים ילדים, האבא מלמד אותם להיות, להיות שקרן. מתקשרים, אומרים, איפה האבא? הוא אומר, תגיד שאבא לא בבית. אז הילד אומר, אבא אמר שהוא לא בבית. אז הילד לא יודע לשקר, אבל אתה לימדת אותו לשקר. הגמרא מספרת על אחד האמוראים, מי זה היה? לא זוכר. אחד רבי זרע? חזק וברוך. הגמרא מספרת שהייתה לו אישה כשהוא היה אומר לה לעשות לו, רבי בטרה היה אומר לה לעשות לו עדשים, הייתה עושה לו שועית. שועית עדשים, שנה לו, תמיד הפוך. אז יום אחד הילד אמר, מה אבא מבקש עדשים, היא עושה לו שועית, ואבא רוצה, ואבא לא משקר, אבא אומר עדשים כי רוצה עדשים. היא עושה לו שועית, הכל עושה הפוך. אמר, אני, אבא רוצה שועית? אז אני אגיד לאמא הפוך, והיא תעשה לו מה שהוא רוצה. הלך, אמר לאמא, אבא רוצה עדשים. הביאה לו שועית. עזרה בתשובה. מה קרה היום? אמרתי, שועית, הביאה שועית. אמר לילד, מה קרה? איך זה יכול להיות? הרב, מה עשית? אמרתי לה, עד השביע חשוי, דרך איזה פטנט. אז תדע לך שמה שאתה עשית זה אסור. זה שקר מה שאתה עשית. כי אתה גנבת את דעתה. אתה אמרת עד השביע והתכוונת לשביע, אז אתה שיקרת. אתה תדע לך שזה אסור. והגמרא אומרת שהוא אמר לו, יש פסוק.
לימדו לשונה מדבר שקר, העווה נלאו. זאת אומרת, מי שמתרגל לדבר שקר, זהו, זה כבר נהיה הרגל. זה נהיה הרגל, הוא פרוץ בשקר, אצלו כל מילה שנייה זה שקר. אסור לשקר. אסור לשקר. תדעו לכם, הקדוש ברוך הוא ברא את עולמו, אני השם אלוקיכם, אמת. חותמו של הקדוש ברוך הוא, אמת. שימו לב, אמת, איך כתובה? א', האות הראשונה באותיות, מ', האות אמצעית, ת', האות אחרונה. שלושה עמודים יציבים, התחלה, אמצע, סוף. איך כותבים אמת? א', אמרה עומד מסכת שבת, יש לה שני רגליים, עומדת ישר, מ', יש לה רגל רחבה, עומדת ישר חזק, ת', יש לה שני רגליים, עומדת חזק. זה נקרא שלאמת יש רגליים. שקר אין לו רגליים. למה? תימו לב, המילה שקר, שין, רגל אחת מתנדנד. קוף, רגל אחת מתנדנד. רש, רגל אחת מתנדנד. אז השקר אין רגליים. וגם תראו שהשקר בעצמו הוא שקר. אפילו המילה שקר היא שקר. מה הסדר של האותיות? קוף, רש, שין. 100, 200, 300. קוף, רש, שין. תף. איך כותבים שקר? שין, קוף, רש, הלך לשין האחרונה, חזר לקוף לפניה, והביא את הרש באמצע. אין שקר יותר מהמילה שקר בעצמה, היא שקר הגדול ביותר. אדם שמשקר, משנה את דיבורו, זה אדם לא נאמן. זה אדם לא טוב. זה אדם מקולקל. אדם צריך להיות אמת, ישר. יש אנשים לצערנו, שכאילו אצלם להגיד שקר זה בהרגל. תשמע, זה שיטת העבודה, אין מה לעשות. אתה חייב שקר. כמו שפעם מישהו אמר לי, כבוד הרב, אם אתה לא גונב היום, אתה לא מרוויח. אז תגיד את זה לקדוש ברוך הוא. איזה מין שטויות אלה? איזה מין שטויות אלה? איזה כפירה זאת, איזה שטות זאת. אם לא תוכל, אתה לא אוכל חזיר, אתה לא תהיה חזק. אז בואו נמצא תירוץ לכל דבר בתורה. אם אני לא אוכל חזיר, אני לא נרגע. אם אני לא משקר, אז אני לא ארוויח. אם אני לא אגנוב, אני לא ארוויח. מה זה השטויות הללו, רבותיי? איזה דברים, איזה טיפשות, איזה... זה לא, לא, לא... אתם יודעים, רבי ישראל מאיר הכהן מרדין, עליו השלום, החפץ חיים, שהיו שואלים אותו מה שעה, הוא היה אומר, 10:10 לערך. שאלו אותו, למה הרב אומר לערך? אמר, אולי יש כמה שניות יותר, ואני יוצא שקרן. אני אומר, לערך, אני אף פעם לא משקר. כי כתוב מדבר שקר, תרחק. זאת אומרת, צריך להתרחק מהשקר, לא רק לא להגיד שקר, תרחק! והגענו אדמו"ר מקוצקי סביר, מדבר שקר, תרחק. בגלל דבר שקר אתה מתרחק מהשם. אחר כך אתה שואל למה אתה מתרחק מהשם, למה השם לא שומע אותי? לך! 3 כיתות לא מקבלות פני שכינה, 4 כיתות. ראשי תיבות שלהם חשמל. אולי יכול להיות בשמיים שתים להם כיסא חשמל, אני לא יודע. חשמל, ראשי תיבות, חנפים, שקרנים, לשון הרע, מספרי לשון הרע ורכילות, כן? מספרי לשון הרע, חנפים שקרנים מספרי לשון הרע. זה הכיתות שלא מקבלות בית שכינה. אין להם כניסה, כשבחור אומר, לך מפה. מאיפה יודעים שקרנים? דובר שקרים לא ייקון נגד עיניי. לא רוצה לראות אותך. חנפים, לא לפניו חנף יבוא. מספרי לשון הרע שנאמר, מלושני בסתר רעהו אותו עצמית. לך הביתה. זאת אומרת שאנחנו צריכים לדעת שבאמת שקר זה דבר שמרחיק את האדם מהבורא, אבל אני רוצה לומר לכם, זה לא מרחיק את האדם מהבורא, זה מרחיק את האדם מעצמו גם. מה אתה משקר? יש כאלה בעלי מקצוע, אני לא אומר שזה כולם, חלילה, יש כאלה, מחר אני אצלך ב-11. זקן נאור, מתכנן, מחכה, הילד איננו. אפילו לא מתקשר. מחרת איפה אתה? היום, 11. היה לי, היה תשעת. בקיצור, שבוע הוא מושך אותו. למה? הוא רוצה להרוויח את העבודה. אבל הוא יודע מראש הוא לא יכול להגיע מחר. הוא יגיע רק שבוע, בגלל שבוע הוא לא ייקח את העבודה. אז הוא כולם מורח אותו. מי יתיר לך לעשות את זה? מלבד השקר, מלבד הצער שאתה מצייר את השני, מלבד הגזל של הזמן שאתה... מי יתיר את הדברים הללו, רבותיי? למה אדם חושב שבשביל להרוויח כסף, אז הוא יעשה שטויות ושקרים והוא ירוויח? אתה לא רק שלא תרוויח, אתה תפסיד. תדע לך, שקר מביא הפסד. שקר מביא צער, שקר מביא לא טוב. אמת מארץ, תצמח. תדע לך, אם אתה מדבר אמת, אפילו אתה מארץ, אפילו אתה על הארץ נמוך, אתה תצמח, אתה תגדל. אבל תדע לך, שקר לא ייקון. לא ייקון, שפת אמת ייקון לעד. אם יש לך שפת אמת, אתה תיקון לעד, אתה תעמוד לעולם. אם אין שפת אמת, ריסוק.
לכן רבותיי צריכים לדעת שוודאי האדם צריך להיות אחד כזה שהוא דומה לבוראו, והקדוש ברוך הוא ישתבח שמו ויתעלה לעד, אין אצלו בעולם דבר כזה שיהיה אפילו חלילה, חלילה בר מינן קרוב לשקר. הכל זה אמת. אני השם אלוקיכם, אמת. חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת. חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת, והשם שונא שקר. שונא את העיוותים, שונא דברים שהם לא נכונים, לא אוהב הקדוש ברוך הוא את הדברים הללו. תראו אפילו עניין של אנשים לא יודעים. אסור לעשות כליים, אסור לעשות כליים, להרכיב זרעים, או כלי הכרם, שזה איסור דאורייתא החמור ביותר, או אפילו לעשות כליים בין בעלי חיים. כליים בין בעלי חיים. לקחת סוג של בעל חיים כזה, בעל חיים כזה, ולהרכיב ביניהם, ולהוציא מוטציות חדשות, כל זה דברים שנקראים שקר אצל הקדוש ברוך הוא. אתה קלקלת ושינית ושיקרת בבריאה. זה דבר שהוא אסור. יש כאלה לא יודעים גם, אני כבר אומר, אז אני כבר אדבר על זה גם כן. יש כאלה לא יודעים, יש להם כלבה בבית, הוא הולך עושה לה, מעקר אותה, הולך לרופא. מי שעושה דבר כזה, מעקר כלבה, או מעקר כלב, מסרס כלב, עובר על איסור דאורייתא. ובארצכם לא תעשו. זה הלכה מפורשת. זה לא משנה אם זה בעל חיים כשר או לא כשר. הוא קונה כלב, הולך פסרס אותו. הוא קונה סוס, פסרס אותו. אבל בסוס הזה הוא זכר שהוא לא מסורס, הוא משוגע. אז אל תקסיק סוס. מה אתה רוצה שאני אגיד לך? מה אתה רוצה שאני אביא לך היתרים מתחת לאדמה? אתה יכול לקנות סוס מסורס מערבי, זה כן. זה הגמרא אומרת שמותר. אבל אתה תעשה? ובארצכם לא תעשו, זה סוד אורייתא. אנשים מביאים תירוצים, אני משתגע, מביאים תירוצים על הלכה. אז מה אני אעשה? תאכל חזיר, מה תעשה? איזה מין תירוץ, אני לא מבין את השטויות האלה. אז מה אני... תגיד לשוטר, אז מה אני אעשה? מה תעשה? בוא לכלא, מה תעשה? אני לא מבין את השטויות האלה. אם יש חוק, ויש דין, ויש משפט, ויש הלכה, מי יתיר לך לעבור על זה? אני לא הצלחתי להבין, רבותיי, מה התירוץ המטופש הזה של בן האדם, אז מה אני אעשה? זה המילה הכי מטופשת ששמעתי בחיים שלי. זה אסור? תתמודד. אני לא יודע מה תעשה, תתמודד. תמצא לך דרך איך להשתחל. תלך בין הטיפות, לך לרב שיורה לך מה לעשות. לבוא ולעשות דברים נגד התורה בתירוץ של מה אני אעשה? זה ויבוא עמלק. זה העמלק הכי גדול של בני האדם, רבותיי, מה אני אעשה? אין דבר כזה. אם זה אסור, זה אסור. מה זה, מה תעשה? אל תחזיק כלב. מה תעשה? אל תחזיק סוס. מה תעשה? אל תחזיק כלבה, אל תחזיק כלבים. אח שלי, תגדל ילדים, תפסיק לגדל כלבים. תתחילו לגדל בני אדם. לכן אני אומר, רבותיי, זה כל אחד צריך לדעת, יש מלא מלא דברים, אני לא עולה לי בראש עכשיו מיליון דברים להגיד, אבל יש מלא דברים שאנשים לוקחים אותם למקומות אחרים לגמרי, שהוא מקל לעצמו בכל מיני דינים שהם איסורי דאורייתא. איסורי דאורייתא חמורים ואיסורי דרבנן החמורים, שאיסורי דרבנן חזר אומרים שיותר חמורים איסורי דאורייתא בפרמטר מסוים של, כל העובר על דברי החיים חייב מיתה. לכן כל אחד צריך לדעת שכמה שאתה תהיה יותר ישר, כמה שתהיה יותר אמיתי, אתה תהיה יותר קרוב לקדוש ברוך הוא. שופטים ושוטרים ייתן לך בכל שעריך. על איזה שופטים התורה דיברה? אנשי חיל, יראה אלוהים, אנשי אמת, שונא בצע. מה רש"י אומר? שונא בצע, שונא ממון עצמם. בליל שבת ראיתי איזה מישהו, אברך. אומר למישהו, שונא בצע, שונא ממון עצמו. אתה מחילה שלי אפשר לקשוט לך קושייה? מה? אמרתי, איך הוא שונא את הממון של עצמו? שונא את הממון של עצמו, הוא צדיק. תהיו צדיק. כתוב שצדיקים חביב עליהם ממונם יותר מגופם. אז איך הוא שונא ממון עצמו והוא צדיק? לא הבנתי. צדיק שונא ממון עצמו, הבנתי ממון עצמו. הרב יגיד. איך אתה לא שואל את השאלה הזאת? מה זה הרב יגיד? ומה אתה אומר? איך למדת את זה? מה הפשט? פשט פשוט הוא רוצה. שונאי ממון עצמם בדין. לא שונא ממון עצמו. בדין הוא שונא ממון. שהוא מגיע לדון מישהו, עכשיו הוא שונא את הכסף. את הכסף שלו הוא שונא. אין דין. עכשיו אני לא אוהב כסף, עכשיו אני כסף רואה אותו כדבר נורא והיום, כי תראה על מה אנשים מסתכסכים, על כסף. תראה איזה עולם מגעיל, בשביל כסף יכול להרוג את אבא שלו, את אמא שלו, את אח שלו, לשרוף קשרים, לשרוף משפחות, לשרוף את גיסו וגיסת... מטורף, מטורף, רבותיי, אתם לא רוצים לדעת מה קורה בירושות עם אנשים, גועל נפש. מזעזע, מזעזע, אנשים מאבדים צלם אנוש בשביל כסף. בואי נע מטורפים, תגיעו להבנות, תגיעו לסדר, תלכו לרב, תעשו לעצמכם סדר בראש, מה קורה לכם? אבל תדעו לכם רבותיי, שונא ממון עצמם בדין, פירושו של דבר רבותיי, רש"י אומר שם, כל דיינה דמפקין ממנו ממון בדינה, לאו דיינה הוא. אתם יודעים מה הפירוש?
שונא ממון עצמם בדין. זאת אומרת, זה פירוש אחד אמרתי לך, שפירוש שני, שונא ממון עצמם בדין, פירושו של דבר ככה. אם יש דין בינו לבין מישהו אחר, בחיים לא יצא מצב שהוא הולך לדיין שידון אותם. במצב כזה הוא שונא את הממון שלו. קח את הכסף, אפילו שאני אולי צודק, קח את הכסף, לריב בשביל כסף, אין מצב. זה נקרא רבותיי שונאי בצע. רבותיי, אני שואל אתכם שאלה, אם אחד כזה שיש לו ויכוח עם מישהו על כסף, ותמיד הוא אומר, לא מתווכח נשמה, קח את הכסף. יש מצב שאחד כזה יכול ללכת לעשות דין מעוות, יכול לקבל שוחד, יכול... תגידו לי אתם, יש דבר כזה? תראו איזה קריטריונים. איפה יש כזה בית משפט? איפה יש כזה בית משפט? בגץ, בית הדין הגבוה לצדק. הצדק שם כל כך גבוה שאף אחד לא רואה אותו. איפה הצדק? שמה, איפה? גבוה. It's as a far away. הוא מאוד רחוק אח שלי. אתה לא תבין, צריך מוח מיוחד כדי לקלוט את זה. אתם יודעים, ברחוב שם הכל מדומיין. בגץ, שם זה האלוהים שלהם. אל תגיעו במשיחי או בנביא, אל תראו. נגעת לו באלוהים שלו. מה אתם נבנים? היום שמעתי, סיפרו לי שפרשת הצוללות של נתניהו, אני אפילו לא יודע מה זה היה דברים הצוללות האלה, שאותו אחד שהעיד נגדו, בא ואמר, לחצו עליי בכוח שאני אגיד את מה שאמרתי, ולא היה ולא נברא. אתם מבינים, ממה הם פחדים שיפילו את הבגץ? פתאום עכשיו התחילו אנשים פחדים שעכשיו הולכים להוריד את כל הבלגן, ואנשים פתאום מתחילים לפחד עם מה יהיה, מתחילים לצוף דברים למעלה. הופה, מתחיל להתגלות השקר. אז למה כל כך הרבה מפגינים בקור, קופים מקור? מה זה, לשם שמיים? הם פחדים שיתגלה כל קלונם, כל מערומיהם, בגדי המלך ערום! רבותיי, לא יודע אם סיפרתי לכם, חושב שסיפרתי לכם, אני אספר עוד פעם. אני הייתי פעם בבית של מישהו, ביהוד, הייתה לו תמונה על הקיר, באתי לגעת, הוא, עוד תיגע! אמרתי, מה קרה? מה זה, קודש הקודשים? תמונה, קשקוש. אמרתי לו, מה זה? סתם קשקוש. קשקוש, הוא אומר לי, זה של ואן גוך. אומר לי, התמונה הזאת עולה מיליון שקל. יש לי עליה ביטוח בכל חודש, הוא אומר לי. רבותיי, הקשקוש הכי מכוער שראיתי בחיים שלי. וזה תמונה מיליון שקל. מיליון שקל, הבן שלי מקשקש יותר יפה. אני יותר לא מקשקש, הוא מקשקש יותר יפה. אתם יודעים, יש תמונות ב-10 מיליון, 100 מיליון דולר, אתם יודעים, התמונה הכי יפה, אמרו לי, אני לא יודע, אני לא ראיתי. זה רקע, הכל שחור, באמצע עיגול צהוב, ונקודה שחורה באמצע. בוא אני אעשה לך את זה, מה הבעיה? לא, אתה יודע מי צייר? רגע, לא הבנתי. זה התמונה או מי צייר? מה, היה לו רוח הקודש, כאילו, מי שיגע בתמונה הזאת יהיה עשיר, יהיה צדיק, יהיה חכם, יהיה אהבל יהיה. מה יהיה? איך שילמת כזה מחיר על כזה דבר? זה כמו שסיפרתי לכם על ההוא שעמד עם חכה בים המלח. בים המלח עומד עם חכה האבל הזה. מסתבר שאולי האבל בכלל. עומד עם חכה, מישהו בא אליו ואומר לו, מה יש פה דגים? זה ים המוות. יאללה, אתה עם השטויות שלך. אני יודע שיש פה דגים. יש דגים, אחי. תראה לי איך אתה תופס אותם, תגלה לי את הסוד. סודות, אני לא מגלה, אני שמע, אתה רוצה שאני אגלה? $100. $100 אני אגלה לך. ככה היה סקרן, הוציא $100, נתן לו. אמר לו, הוא תגלה לי. אומר לו, אתה הדג השני שתפסתי היום. אבל כמוך, מה אתה מאמין? שלמה המלך אומר, פתי מאמין לכל דבר. מה אתה מאמין לכל דבר? יש לך שכל? יכול להיות דגים בים המלח? אין דבר כזה. אולי תוציא דג מלוח, יכול להיות, אני לא יודע. אבל אין דגים בים המלח. אין דבר כזה. לא יכול להיות, לא היה ולא יהיה. לכן, רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. שכשאנחנו מדברים על דברים, לא נאמין לכל שטויות ולא נתפעל ממה שאחרים מתפעלים. יש עניין להתפעל מזה או לא. אבל כולם, מעניין את הסבתא שלי מכולם, למה אתה... אבל כתוב, אחרי רבים להטות. אחרי רבים להטות, כן. היה רבי יונתן אייביץ' יצא עליו השלום. וואו, בעל היערות דבש. אי אפשר לתאר, רבותיי, גאון כזה, מפחיד, מביל על הרעיון. מביא לה לרעיון אותו רבי יונתן אייביץ שהצבא להורים ותומים, יערות דבש שלו ספרים, יערים דבשי, פילי פלאות. הוא רבי יונתן אייביץ שהיה ילד, היה גאון כבר מגיל קטן, בוצין מכתפי ידיעה. איך שהיה קטן, הגאונות שלו הייתה נשפכת. הוא היה פעם. אתם יודעים, בזמנם זה לא כמו היום, אנשים עושים לך 700 שניצלים בשבת, אוכלים 30 וזורקים 390 לפח. אין דבר כזה. יש חתיכת עוף לכל אחד, ואם אחד אכל אחד, אז לא נשאר לאחד. כאילו, סבתא בשלט הישר נתנה לזה, נתנה לזה, נתנה לזה, נתנה לזה, וזה לא, הלך, לא יודע לאן הגיע. אבל זה מה שהיה.
ככה אני זוכר גם בילדותי. אין דבר כזה, יש עוף לכל אחד. אין עוף. בשר, לא ראיתי בחיים שלי, בבית של ההורים שלי. לא היה דבר כזה. היינו ממש עניים. אבל עניים עשירים מאוד. עניים, אולי באוכל, בכסף, אבל מבחינת העושר של מילוי, של בית, של הרמוניה, של אהבה, של שמחה. אין דברים כאלה בעולם, של אמונה וביטחון, שההורים יקנו לנו, זה דברים שלא נתפסים בסכר אנוש. בחיים שלי לא שמעתי את אמא שלי אומרת, מה יהיה? בחיים. בחיים לא שמעתי את אמא שלי אומרת, אין אוכל. בחיים אין דבר כזה. איזה שטויות אתם מדברים? מה זה אין אוכל? מה זה אין אוכל? איזה שטויות? יש אוכל! שתבח שמו, ברוך השם! מדבר איתכם דברים ש... אי אפשר, אי אפשר לתאר. אז כשרבי יונתן לויבוביץ היה אימא שלו ביום שישי הכינה עופות, אז היא הלכה רגע מהמטבח, והוא לקח ואכל. עכשיו חתיכה אחת נעלמה, אימא מסתכלת, אומרת לו, יונתן, אתה אכלת מהעופות? הוא אומר לה, כן, אימא. למה אכלת? הוא אמר לה, כתוב, בהלכה צריך לטעום ביום שישי את התבשילים, כתוב, טועמי החיים זכו. אבל התועמיה, כן, אבל מה? אבל לא כתוב בהמשך, ואוהביה גדולה בחרו. אז אני אוהביה. ככה היה. היה חכם, פילי פלאות. פעם אבא שלו, בליל הסדר, היו גונבים את האפיקומן, לא אצלנו. אצלנו מה עושים מחביאים, ואז ילד מוצא. אצלם היו חוק, בילד גונב את האפיקומן ומחביא אותו. עכשיו אבא אין לו אפיקומן, ואבא, בואי נעוף אפיקומן, אני חייב לאכול אפיקומן. אבא, מה אכפת להיות מעט יעבור חצות? רוצה את האפיקומן, תביא לי מתנה. והוא צריך בוחר מה שהוא רוצה. עכשיו, רבי יונתן כנב את האפיקומן, והאבא שלו אמר לו, טוב, מה אתה רוצה? אז הוא ביקש ממנו, זו חליפה נראה לי, חליפה. אמר לו, חליפה. אמר לו, טוב, חליפה זה הרבה כסף. אבא, אתה לא רוצה, לא יהיה לך אפיקומן. טוב, תביא, נתן לו, אמר לו, יופי, עכשיו זה אצלי. אתה לא מקבל אפיקומן אם אתה לא מוותר על החליפה. אמר לו, אבא, דרשה, אני פרח שאמרתי חתך בכיס. הוא היה מתוחבל, פילי פלאות, היה גאון מפחיד, מפחיד. המוח שלו היה זך. אין דברים כאלה. אז עוד אחד הוא היה הולך ברחוב ופגש אותו המלך. פגש את רבי יונתן בשיץ המלך, ודיבר איתו, בואי נה, מה זה הדבר הזה? איזה חוכמה יש לילד הזה? פילי פלאות, השתגע, יצא מדעתו. מה עשה המלך? אמר, אני רוצה לבדוק את הילד הזה עוד טיפה, לראות באמת עד כמה הוא חכם. ואמר, יונתן, מחר תגיע אליי לארמון בשעה 2. בסדר, אדוני המלך. עכשיו, הוא לא יודע איפה זה הארמון. המלך ציווה שבארמון יסגרו את כל הווילונות, וגם הוא ציווה שאף אחד לא יגיד לו איפה הארמון נמצא. עכשיו, הוא הלך ברחוב, התחיל שואל אנשים, ואף אחד לא עונה לו. אז הוא הבין שהמלך עשה את זה. רוב פרייר, ראה איזה אחד מוכר עצים, אמר לו, בואי נה, כמה עולה העצים שיש לך על הגב? 10 גרוש. אמר לו, קח 10 גרוש, קח את זה ליד הארמון של המלך. הוא הולך אחריו. תן לו כסף והגיע, הוא רואה. שהמלך ממש יסגרו את כל החלונות, שהוא לא ידע איפה הוא נמצא. עלה בדיוק לדלת של המלך. אמר לו, תגיד לי, איך הגעת לפה? שאלתי, שאלת? מי ענה לך? אף אחד לא ענה לי, זה הבעיה, שאלתי ולא ענו לי. קראתי ולא ענה לי. אז מה עשית? הייתי מוכר עצים, מה זה? אתה לא נורמלי אתה. טוב, איך ידעת בזה קומני? רק כל הווילונות היו סגורים. הוא אומר, ראיתי כל רגע וילון אחד זז. הבנתי שאתה מחפש אותי, ידע שזה פה. זה ימלא. אמר, טוב, אם הגעת עד פה, יש לי שאלה גדולה אליך. החמור הזה רצה לעשות אותו נוצרי. אמר, תגיד לי, את ילד כזה חכם, חבל עליך, הנצרות צריכה אחד חכם כמוך. הוא הסתכל עליו, רצה לקלל אותו, אבל גם במדעך מלך לא תקלל. הוא אמר, מה אדוני המלך רוצה? אמר, אולי אני רוצה דבר אחד פשוט, אני רוצה ללכת לפי התורה שלכם. טוב, התורה שלנו זה טוב, מה אתה רוצה ללכת? אומר, בתורה שלכם כתוב, אחרי רבים להטות, נכון? אמר, נכון. יש רוב? אחים אחרי הרוב, אומר לו, כן. אומר לו, תגיד לי, רוב העולם יהודים או נוצרים? הוא נוצרים. אז אחרי רבים להטות, צריך להיות נוצרי. מה אתה אומר? אתה חושב שהוא נבהל? רבותי ילד ב8. אומר, אדוני המלך, אני אשאל את המלך שאלה. אני עד עכשיו לא ידעתי איפה הבית של המלך. תראו איך הוא בא לו. עד עכשיו לא ידעתי איפה הבית של המלך. אם הייתי שואל 10 אנשים איפה הבית של המלך, 6 היו אומרים לי שם, ו4 שם, הייתי עושה כמו 6. אבל אני אשאל את המלך שאלה בחזרה.
כמו יהודי טוב. היום שאני יודע איפה הבית של המלך, 200 יגידו לי שהבית שם, ושתיים יגידו שהבית שם, אבל אני יודע איפה הבית נמצא. למי לשמוע? ל-200? אמר לו, אתה יודע מתי יש רוב? כשיש ספק. אבל כשאין ספק אין רוב. אומר לו, אדוני המלך, אצלנו אין ספק אם יש בורא עולם. אין ספק על היהדות. לנוצרים יש ספק. לנו אין ספק. לכן ממילא גם יבוא כל העולם, ואני אשאר אחד כמו אברהם, ואני אשאר אותו דבר. לא יודע מה אני אעשה עם הילד הזה. נתן לו חבילה כסף, אמר לו, לך, לך הביתה, לך! לך. כך היה גאון גדול. זאת אומרת, מה זה שייך אחרי רבים להטות? לא שייך להגיד אחרי רבים להטות בדברים שהם ברורים. כולם עושים ככה. אכפת לי מה עושים כולם. אני צריך לדעת, רבותיי, במה אדם יכול באמת להתהלל בעולם הזה? להשתבח. לא להשתבח בפני אחרים להתגאות. להרגיש בעצמך הרגשה טובה. אתה יודע מה? אל יתהלל חכם בחוכמתו. חכם? רבותיי, כמה אנשים חכמים הכרתם בעולם? שמעתם על אחיתופל? יש למישהו מאיתנו מושג מה הייתה חוכמתו של אחיתופל? אני שואל יותר חזק מזה. אדם שהולך לשאול שאלה באורים ותומים. אתם יודעים מה זה אורים ותומים? זה שואלים שאלה, האורים ותומים עונים תשובה מהשמיים. זאת אומרת, זו תשובה בול. אומרת הגמרא, שואל שאלה את אחיתופל, כאילו שאל באורים ותומים, מרוב שהיה חכם. אבל מה הוא עשה עם החוכמה שלו? אתם יודעים מה הוא עשה עם החוכמה שלו? עם החוכמה שלו הוא עשה רק לייעץ לרעה כל הזמן איך להרוג את דוד המלך. למה? כי הוא קינה בו. דואג ואחיתופל היו שונאים את דוד מקנאה. הם היו אכולי קנאה על דוד המלך. הם לא יכלו להכיל את זה שדוד המלך הוא נהפך, הולך להיות מלך. היה להם טענות שהוא מואבי והוא לא ראוי לבוא אפילו בקהל וכו'. אבל כל הטענות האלה, רבותיי, באו רק ממניע אחד. קנאה, שנאה ותחרות. זהו. אי אפשר לתאר מזה אחיתופל. אי אפשר בכלל צריך לתאר מזה אחיתופל. מה איתו? 3 מלכים ו4 אדיות, תן להם חלק לעולם הבא, משנה מסכת סנהדרין, פרק חלק, פרק 11. מה כתוב שם? אחיתופל, בלעם, גחזי, דואג. א', ב', ג', ד', א', ב', ג', ד', אחיתופל, א', ב', בלעם, ג', גחזי, ד', דואג. 3 מלכים ו4 אדיותות. אדיותות זה אנשים פשוטים, לא מלכים. אחיתופל, בלעם, גחזי, דואג. אחיתופל הראשון במספר, אין לו חלק לעולם הבא. לאן הוביל אותו חוכמתו? ויצב אל ביתו ויחנק. הוא יעץ יצח לתפוס את דוד המלך, חושה יערכי סיכל את העצה שלו, ובכוונה כי הוא יודע שזה עצה אמיתית ויהרגו את דוד, סיכל את העצה שלו לשאול, שאול לא שמע בקולו, וכך דוד ניצל, כשהוא שמע שלא עשו את העצה שלו, הלך ותלה את עצמו ומת. מה יצא מכל החוכמה שלו? כמה אנשים חכמים אתם מכירים בעולם שמשתמשים בחוכמה שלהם רק ל... רבותיי, אני שואל אתכם שאלה, כמה אנשים חכמים אתם מכירים היום בעולם? מטורף, רבותיי, יש אנשים חכמים בטירוף היום. בטירוף, ממש חכמים. יכולים לייצר כל מיני מכונות וכל מיני מכשירים וכל מיני מדיה וכל מיני דברים אלקטרוניים שאתה יכול להתעלף מהחוכמה שיש מאחורי זה. אבל אני אשאל אתכם שאלה, תגידו לי את האמת. איכן מושקע היום רוב החוכמה של בני האדם? אתם יודעים, לבנות העולם ולהחריב אותו? ולהחריב אותו. הכל מושקע בפצצות, בטילים, באיך להרוס את העולם, לא באיך לבנות את העולם. מה החוכמה של איינשטיין? איינשטיין! אתה רוצה להגיד מישהו גדול, איינשטיין, מה הוא המציא? אטום, חזק וברוך. תודה רבה. החכם הגדול הביא פצצה שעד היום, רבותיי, ביפן, מי שהולך לירושימה ונגסקי, יש עיירות, אם אתה נכנס, עדיין יש קרינה, יכול להתהפך הראש לצד השני. ואני אומר, מה אני מדבר איתכם? הזיה! הזיה! צ'רנוביל, בר מינן, חורבן! רבותיי, הפצצה הזאת זה לא פצצה. זה קרינה שלא נדע, כל האיברים של בן אדם נמסים, זה משהו מטורף! מה אתה ממציא כזה דבר? גם אם ידעת אותו, תעלים אותו מן העולם. תעלים אותו! רבותיי, אתם יודעים מה החוכמה הכי גדולה בעולם? בואו נשאל אתכם שאלה. דיברנו כרגע על אמת? בואו נסרק רגע על רגע על מציאות האמת. יש אמת, נכון? יש אמת בעולם, וצריך לדבר אמת. בואו נעשה מבחן מה נקרא אמת. אני עכשיו הולך ברחוב ורואה בן אדם מכוער ברמות שאין דברים כאלה. אני אומר לו, בואי נה, אדוני, אתה מכוער, אין דברים כאלה. דיברתי אמת או שקר? אחד יגיד לי, שמה, דיברת אצלי האמת. שקר. אתם יודעים למה? כי הדבר הזה, הקדוש ברוך הוא לא מרשה לעשות אותו. ממילא אתה עשית שקר בנפשך. למה אמרת לו את זה?
אני אעשה את זה יותר יפה. יש גמרא. הגמרא אומרת, כיצד מרקדין לפני הקלה. מה זה כיצד מרקדין לפני הקלה? אתם יודעים, יש מצווה לשמח חתן וקלה. הגמרא אומרת, כל הנהנה מסעודת חתן וקלה, ואינו משמחו, עובר בחמישה קולות. כל ששון, כל שמחה, כל חתן וכל קלה, כל האומרים הודו את השם. חמש קולות. כל המשמחו זוכה בחמישה קולות. זאת אומרת, תדעו לכם, מי שנמצא בחתונה ולא רוקד עם החתן, לא משמח אותו, לא לך את הבעיה. אתה חייב ללכת לשמח אותו. פעם סטייפלר עליו השלום הגיע לחתונה של מישהו, והיה צריך לשמח אותם, והוא כבר זקן לא יכול לרקוד. אתם יודעים מה הוא עשה? תקשיבו טוב, רבותיי, גדול הדור. הלך לחתן והכלה ועשה להם ככה. הם צחקו! אבל יצאתי ידי חובה, תהיו בריאים. אתם קולטים? גדול דור! זה מה שאתם שמח אותם? תשמחו! ישמחו במלכותך. הלך הביתה. סטייפלר. זה לא נתפס. זה לא נתפס בשכל אנוש. מה צריך לעשות אני עושה? צריך לעשות... מה לעשות? זה המצווה עכשיו. זה המצווה. על כל פנים, רבותיי, חזר אומרים, כיצד מרקדין לפני הקלה? מה זה כיצד מרקדין? הרי כשאני בא לשמח חתן וחתן וקלה, מה השמחה שאני צריך לשמח אותו? על מה אתה הולך לשמח אותו? שמע, בן אדם מתחתן. פשוט התחתן, שיהיה בריא, שיהיה לו בהצלחה. מה? שמח אותו, מה ששמח אותו? היית אחד שקנה בית צריך לשמח אותו, אחד שקנה אוטו צריך לשמח, מה קרה שקנה אישה? אלא, אני בא להגיד לו ששמע, אח שלי, אתם יודעים, אנשים תמיד בבלבולים ובספקות. ספק בגימטריה עמלק. אין יותר גרוע מהעמלק הזה שנותנים לאדם ספקות. אדם שחי ב-on-off, כן, לא, כן, לא, זה אחד המוות הכי גדול, אחד המיטות הכי גדולות שיש בעולם. כן לעשות, לא לעשות, לא לעשות. הוא לא עושה, הוא מתעצבן. אם הוא עושה אחרי זה, הוא כל הזמן דופק לו הלב. אולי עשיתי משהו לא טוב. הוא אף פעם לא יודע משהו ברור לעשות. טאק. הוא מבולבל. זה היה תמיד, והיום זה ביתר סט. היום... אני לפעמים הייתי הולך לקדש לעשות לחתן חופה, אם אחד אני שואל חתן לך, תגיד, מה, איך אתה מרגיש? אני אומר, את האמת הרב, לא סגור עליה. הוא מתחתן היום בלילה המדרוב, הוא לא סגור עליה. אז למה אתה מתחתן? מה אני אעשה? מה אני אעשה? תשובה יפה, תשובה יפה. הלך אליו, תשובה יפה. אבל אדם הוא מבולבל. עכשיו, אדם מתחתן, הוא רוצה לקבל פידבק, לשמע שהקלה היא טובה. אז חזר אומרים, מה עיקר השמחה בחתן וקלה? לבוא להגיד לו, תשמע, אח שלי, איזה אישה לקחת, אין דברים כאלה. בלב אתה אומר, מזל שאין. אני אומר לך, זה מזל, אם היה עוד אחד כזאת, זהו, ירושימה ונגסקי מספר שתיים חוזר. זה בר מינן זה. אבל אתה תגיד לו, טוב, מחלוקת בית שמאי ובית הלל. מה המחלוקת? כיצד מרקדין לפני הקלה? מרקדין זה לא לרקוד, הפשט של ריקוד זה שמחה, איך מסמכים את החתן? בית שמאי אומרים, בית הלל אומרים, קלה נאה וחסודה. תגיד לו, תשמע, קלה נאה, יפה כזאת לא ראיתי בחיים שלי, אין דברים כאלה. בלב שלך אתה אומר, בואי נא, תראה איזה בחור יפה, מאיפה הוא מצא את הדבר הזה? אין לה לא גוף ולא דמות הגוף, בר מינן. הוא לא נורמלי הבחור הזה. מה, אף אחד לא כיוון אותו? הגמרא אומרת שתלמיד חכם היה הולך להתחתן, גמרא מסכת קידושין, היה לוקח איתו עם הארץ. למה? תלמיד חכם לא יודע בנשים, לא מבין בנשים. לוקח את העם, איך זאת? ראיתי, אתה נורמלי. זה נראית כמו ליפה. איפה המוח שלך? מה אתה? בוא איתי. זאת. זאת. אז הכל ברור. ככה גמרא אומרת, היה לוקח איתו עם הארץ. למה הוא לא מבין? הוא יודע תורה, הוא לא יודע כלום. בכל פנים, רבותיי, הגמרא אומרת, מה כיצד מרקדים לפני הקלה? בית הלל אומרים, קלה נאה וחסודה. בית שמאי אומרים, קלה כמות שהיא קלה. איך שהיא, תגיד לו. אם היא יפה, תגיד לו יפה, לא יפה, תגיד לו. תשמע, חסר קצת תבלינים. תלפיד בן שחור קצת. חסר. כן, תגיד לו. נאה, חסודה. אמרו להם, עכשיו תקשיבו טוב את הוויכוח. אמרו להם, בית שמאי לבית הלל. מה הם אומרים להם? מול בית שמאי בית הלל, תגידו, הרי שהייתה הקלה סומה, עיוורת, או חיגרת, או גידמת, בלי יד, מה? יגידו, קלה נאה? חסודה, אולי חסידה, על רגל אחת, יכול להיות, אבל איך חסודה, איך נאה? הייתה שהייתה כעורה, מכוערת, מה יגיד לו, יפה? איך? הרי כתוב, בדבר שקר תרחק, זו טענה של בית שמאי. אתם יודעים מה עונים למלא בית הלל? תקשיבו טוב רבותיי, איך מגדירים בית הלל אמת והלכה כבית הלל? אמרו להם בית הלל, משל למה הדבר דומה? הרי שקנה חברו מקח בשוק,
יגננו בעיניו או ישבחנו בעיניו. מה פירוש? חבר שלך קנה משהו. לא משנה, הוא קנה אוטו. הוא קנה איזה מכונה לעבודה. הוא קנה, לא יודע, בית, לא יודע מה הוא שהוא קנה, קנה לו. קנה בגדים, קנה נעליים. תגיד לי, מה החבר שלך מצפה לשמוע באוזניים שלו עכשיו? תגיד לו, אח שלי, תתחדש, איזה יופי, וואלה, מברוק, אין דברים כאלה? או שתגיד לו, אבל מה עשית? איך קנית דבר כזה? זה אותו הכי דפוק בשוק. אין לו שוק. אין לו כלום, אוטו לא יוצלח, אוטו לא אמין, אוטו לא זמין, אוטו ששמים אותו בחמין, לא יודע מה אמרת, ושגר את המוח. זה קדחת, איך קנית דבר כזה? מה עשית לו? הרגת אותו, הוא כבר קנה. לפני שהוא יקנה, אתה צודק, שלא תקנה את זה, זה אתה צודק, הוא כבר קנה, מה אתה עושה ממנו? ישבחנו בעיניו ויגננו בעיניו, וזה אומר ישבחנו בעיניו. מכאן אמרו חכמים לעולם תהה דעתו של אדם מעורבת עם הבריות. תקשיבו למילים. מילים, כל מילה פה זה בסלע. לעולם תהה דעתו של אדם מעורבת. מה פירוש המילים האלה? דעתו של אדם מעורבת עם הבריות. זאת אומרת, האמת שלך זה לא מה שאתה צריך להגיד לו. אתה ראית שזה מכוער, אתה ראית שזה דפוק. אבל בוא נשאל מה האמת. מה הוא מצפה לשמוע, לא מה אתה רוצה להגיד. לא מה אתה רוצה להשמיע, מה הוא רוצה לשמוע עכשיו. שהקלה שהוא לקח, הרי כשהוא בחר אותה לעצמו, מה נראה לכם, שהוא ראה שהיא מכוערת? כן או לא? לא. הוא ראה שהיא יפה? כן. הוא ראה שהיא חכמה? כן. למרות שהיא אפילו אחד ועוד אחד לא יודעת מה זה. פגרת מדורייתא ומדרבנן, דרובה על כל המוח. אבל הוא מצא בה את השלמה בשבילו. זה הוא מצא? בוא נשאל שאלה יותר אחורה. מי מצא לו? מהשם ישאל לאיש. 40 יום קודם יצירת הבלת כבר הכריזו בת פלוני לפלוני. אז תגיד לי עכשיו אתה מה בא להגיד לו? שהמקח שלקחת הוא לא טוב. מה אתה צריך להגיד לו? אח שלי, מברוק עליק, יא אריס, מברוק. יש אוכל שקוראים לו אריס, אח שלי. אתה הולך להיות וחד אריס, אבל השם יעזור לך, שתצליח. אותה רוצה להגיד לכם, לפעמים הבן אדם, אתה לא מבין כלום, אתה רואה בן אדם נראה יפה תואר, ואשתו הכי מכוערת, והם הכי מצליחים בעולם. והם הכי מצליחים, ועד רבה בגלל שהיא לא יפה, היא לא מתגאה עליו. מה מספרת? על אחד החכמים שבא לבית המדרש כשהוא עצוב. אמר לו, הרב, למה אתה עצוב? אמר לו, אשתי מכוערת, אני לא יכול להסתכל עליה, נראית כמו כביש. אתה יודע, כבוד הרב, אין לך חשק לבוא הביתה, אתה מסתכל עליה? שד! זה משהו לא אמיתי, אני לא יודע איך התחתנתי עם דבר כזה, אני לא יודע, ג'מטומטה, מה הייתי? אמר לו, הרב, מה הבעיה? מה שמה? אמר לו, חנה. הרב אמר לו, מה הבעיה? תתייפה חנה, שתי מילים. בא הביתה, אז זאת נעמי, אשתו נהייתה יפה, אין דברים כאלה, משתכל עליה, הוא לא מאמין. שתי מילים שלה. טוב, הוא מבסוט. אבל מה? עבר עוד שבועיים, עוד חודש, חודשיים, זה בא עוד פעם ללימודים. ומה עכשיו? אמרת אשתך יפה. הרב, כן, יפה, יפה. אבל מאז שהיא נהייתה יפה, מתגאה עליי, לא ראה אותי ממטר. וכל יום רוצה כסף, לעשות זה, לעשות זה, תקנה לי בגדים, לא יכול לעמוד בזה. אמר לו, מה אתה רוצה? בוא תעשה טוב הרב. מה שהיה הכי טוב. אמר, אם כן, תחזור חנה לשחרוריתה. תחזור להיות פחם. חזר הביתה, פאנו וודשה קוראים. סתכל עליה, מדרובה כמו שהייתה. והכל הסתדר. שמתם לב? זאת אומרת ככה. לא מה שאתה חושב, זו האמת. מה הוא מצפה לשמוע? לעולם תהיה דעתו של דבר. מה הוא מצפה עכשיו לשמוע ממך? לא מה אתה רוצה להגיד, מה הוא רוצה לשמוע. זו האמת. אבל אתה אדם לא אוהב לשמוע שהוא לא טוב. תגיד לו שהוא טוב. אני לא מדבר עכשיו על תוכחה שבאמת אדם עושה דברים מכוערים, ואתה מדבר איתו בשקט ובזהירות, כדי לא יזהר לו לפגוע בו ולהסביר לו שהוא טועה. אני מדבר על סתם, בן אדם יש לו מקח, יש לו דברים, שבח אותו. תגיד לו כל הכבוד, איזה יופי. שאל אתכם שאלה, רבותיי. בואו תראו שכולנו כאלה שקרנים, במרכאות. הבן שלך, הקטן, מצייר ציור. בן 3. הוא לקח את העיפרון, נהיה לך צמרמורת גם מהרעש של הטוש.
אותי. יפה. יפה. מאוד, מאוד. וואו, מה זה? מטוסים, חלל, מה היה פה? חלליות, חייזרים אני רואה פה. אני אשאל אתכם שאלה, אבא שיגיד לילד שלו, לך מטומטם, גועל נפש, מה אתה קשקש? זה אבא מטומטם? זה אבא או אהבל? זה אהבל. אבל הוא אומר את האמת, זה לא אמת, אתה הרסת את הילד שלך. אתה צריך לתת לו כוח להבין שהוא מסוגל ויכול, וזה יפה מאוד. עוד קשקוש ועוד קשקוש, פתאום תראה שהוא נהיה צייר. למה? כי אני לא רוצה, אומר מה שאני רוצה לראות. אני רוצה את העיניים של הילד, לא את... רבותיי, יש לי קטע כזה שאני צריך להיכנס לפעמים לנעליים של השני, ולהבין מה הוא צריך, לא מה אני צריך. לא מה אני צריך להגיד, מה הוא צריך לשמוע. בדיוק, זה נקרא האמת. הרב זילברשטיין, השם ישמור אותו, אומר, הגמרא אומרת במסכת ברכות, יש הלכות ברכות, אחד מהלכות ברכות זה שאם אדם ראה את הקושי והלבקן והגיחור, ואתה בעקנין ופתיי הרוח, יש אנשים בר מיניים שנולדו מעוותים. ראה ננס, כזה גרמד קצן, שכנים, שכנים, כנים נמוכים. גרמדים. הם מתחתנים ביניהם, חיים, נעלים חיים, שכן חכמים בהם. אז מה? אז הוא נולד גרמד, צריך לצחוק עליו. טיפש, מי שיכול לצחוק על מישהו, על מום שבו. מה אתה צוחק? השם לך לתחסות אותך כזה? למה תצחק על בן אדם? אוי ואבוי. לכן הגמרא אומרת, אם אדם ראה את הלבקנים, לבקן, לא, כולו לבן. האור שלו מאוד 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 לבן, והוא נהיה אדום, והעיניים שלו בדרך כלל כחולות, הריסים לבנים, הכל לבן. אז זה גם צריך לברך עליהם, ברוך משנה הבריות. טוב. הגמרא דנה, מתי זה קרה לו? אם זה קרה לו מלידה, אז מברכים על זה, מברכים על זה ברוך דיין האמת, ואם זה אחרי לידה, אז מברכים, מברכים משנה הבריות, כי זה רק משנה, זה אחר כך שהוא ישתנה, הוא לא היה כזה. לא משנה, אני לא נכנס לזה עכשיו. אז הרב זילברשטיין אומר, תראה שאנשים לא נורמליים, זה רק, זה לא אמת, כאילו להגביר את הטיפשות של בני האדם, להראות לך כמה לפעמים אדם יכול להיות לא נורמלי. אז כבר היה אחד שרצה לעשות את המצווה בהידור, אז הוא ראה איזה גמד ברחוב, אמר, כתוב בהלכה שאתה מברך על משהו, צריך להחזיק אותו ביד, שהכל נהיה ידוע, אז הוא תפס ברחוב את הגמד, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם משנה הבריות! מה עשית? הלבנת את פניו, חושב שעושה מצווה, עשית עבירה. אבל זה אמת, מה? זה כתוב בגמרא. כתוב בגמרא שאני צעקתי ושיש לו דעסק אותו ביד. מה, זה לולב? מה אתה עושה? זה אדם לא נורמני. זאת אומרת, רבותיי, האמת, זה לא האמת שאתה חושב לעשות. אתה חושב פה לעשות מצווה, אבל אתה עשית את זה על חשבון מישהו אחר. מי יתיר לך לעשות מצווה על חשבון החבר שלך? זה לא הבנתי עדיין. האם יש יותר בעולם, רבותיי, שאדם יעשה מצווה הבאה בעבירה? שבמצווה שהוא עושה הוא פוגע במישהו אחר, בחיים לא. אין דבר כזה בעולם, אני השם שונא גזל ועולה. אומרת הגמרא, דע לך, אפילו שאתה מביא קורבן עולה, גנבת והלכת הבאת עולה. יש דבר הכי שנוא על הקדוש ברוך הוא, אתה גונב ומביא לי? תגיד לי, אתה לא נורמלי? זאת אומרת רבותיי, שאני אלך להיות מישהו חכם, זה לא מכריח שהחוכמה זה דבר טוב, אלא אם כן אני משתמש בה בתבונה. איך, מה התבונה הגדולה ביותר בעולם? בואו נשאל את עצמנו, מה התבונה הגדולה ביותר בעולם? לעסוק בתורה. אין לך בן אדם, רבותיי, שיכול להיות ישר אם אין לו תורה. אין דבר כזה, רבותיי. אל תנסו ואל תשאלו שאלות, אין דבר כזה. בראתי יצר הרע באדם, בראתי לו תורת ולין. אין בעולם עוד שום מתכון, שום רצפט שיכול ליישר את האדם. זה לא אני אמרתי, זה הבורא יתברך אמר. בראתי יצר רע באדם, בראתי לו תורת ולין. אומר המסילת ישרים, רבנו משה חיים וצאתו עליו השלום. תקשיבו למילים שלו. אם יש את הרופא הטוב ביותר בעולם, למחלה מסוימת, הוא המומחה לזה מכל העולם. כל העולם תשים אליו להונג קונג, תשים אליו להונולולו, תשים עד אליו. כי הוא המומחה הגדול. והרופא המומחה הזה, שהמומחה העולמי אמר, התרופה היחידה למחלה הפלונית זה זו. יכול להיות שמישהו יכול להגיד אחרת, יכול להיות שמישהו ייקח תרופה אחרת, זה יעזור לו. אומר הרב, תדע לך, זה לא רופא הכי גדול בעולם. זה זה שברא את האדם, אומר, תשמע, אני בראתי אותך, אני אומר לך, יש רק תרופה אחת. בראת צעירת רע באדם, בראתי לו תורת ולין. אומרת, אנחנו כולם יש לנו יצרה. שאף אחד לא יבלבל את המוח ויספר לי שאין לו יצרה, כי מי שמספר שאין לו יצרה, כנראה שהוא מת. רק הם מתים מן יצר רע. ויצר רע יש לכל אחד. ועד רבה, מה תגיד לי? לא, הוא שופט.
אדרבה, כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. אני לא מדבר על שופט חילוני, שופט חרדי גם. אם לא יהיה לו יראת שמיים, רבותיי, זה אוי ואבוי, זה חורבן העולם. הוא ייקח שוחד, הוא ייקח זה, הוא יעבד את המשפט, הוא יעשה את הדברים לא נכון. וזה לא בגלל שהוא לא בסדר. גם אם אני הייתי במקום, הייתי כזה, אם לא היה לי יראת שמיים ולא היה לי תורה. רבותיי, תדעו לכם, זה הטבע שלנו. אנחנו יכולים לשבת פה ולהגיד, אללה, איזה שופט. אח שלי, מתי היית במקומו? בצורה שלא היית נראה אותו דבר. אותו דבר. הם יושבים על השמנת ועל הקופה של המדינה, הם חולבים את המדינה מסלטה ומשמנה. הם יושבים על הקופות הגדולות ביותר, והם נהנים משם, ואתה פתאום רוצה להוריד אותו משם, ודאי שזה כואב להם. אבל אני אומר לכם דבר אחד, רבותיי, אין בעולם עוד תרופה אחרת שיכולה ליישר את המוח של האדם. רק תורה, רק תורה יכולה ליישר. בראתי עץ הרע באדם. אותו אחד שבראת עץ הרע, בראתי לו תורת ולין. אני בראתי את עץ הרע. אני בראתי את האדם, ואני אומר לך, התרופה היחידה זה רק זה. יעשו מתנסים, יעשו חדרים ממחשבים, יעשו כדורסל, יעשו כדור. יעשו מה שיעשו, זה לא ישנה, זה לא יבנה את בני האדם. זה יכול להיות תרופה לרגע, זה כמו אקמול. כן, לוקח אקמול, ירד החום, עוד מעט החום יחזור עוד פעם. תכף פשוט, הוא כבר חוזר. זה טיוח, זה לא ריפוי. ריפוי צריך לרפא מהשורש. מה שמרפא את האדם מהשורש זה התורה. היא מיישרת לו את הדעת. רבותיי, חוכמה בלא תורה, שימו לב למילים של הרמב״ם. הרמב״ם אומר, חיי בעלי החוכמה ומבקשיה. עוד פעם, חיי בעלי החוכמה ומבקשיה. בעלי החוכמה זה חכמים. ומבקשיה אלה שרפסים תורה. בלא תלמוד תורה, כמיתה חשובים, כמו מוות. למה? כי חוכמה הזאת תוביל אותך למוות, כי חכמים הם עלי הרע ולטיב לא ידעו. מה תעשי עם החוכמה? תחריב את העולם? תהיה אצלי מישהו יחליט להתגרש ויחליט לקרוע את אשתו, עצות נכונות, עצות אמיתיות, עצות שיצליחו, אבל מה, להחריב את העולם? איך לגרש בין בני זוג, איך להפריד בין חברים, איך לגנוב כסף, איך לעקוץ את רעהו? אז מה עשית? בשביל מה אתה צריך שכל? החיים שלך זה מוות, החוכמה שלך זה מוות. זה לא שווה. אומר הרב, דע לך, זה לא שווה גרוש. אומר שלמה המלך, אל יתהלך אחר כך בחוכמתו. גיבור בגבורתו. כמה גיבורים אנחנו מכירים, רבותיי, שמגבורה שלהם מחריבים את העולם. מחריבים את העולם. מה היה גוליית? היה גיבור של שמות וזרת, ענק. מחרף מערכות. מה הוא שווה? מה שווים כל הגיבורים, רבותיי, שבסופו של דבר הם הולכים ומורדים באלוקים חיים? מה הם שווים? שעם אותה גבורה הם הולכים ומאמללים את המסכנים ועוזרים לרשעים. אז מה זה שווה? אל תעלה לשיר באושרו. כמה אנשים, רבותיי, שהכסף שלהם זה היה הסיבה הראשונה שהרסה להם את החיים שלהם. אתם יודעים, רבותיי, פעם היה סיפור, משפחה אחת, זוג, היו מצליחים ביותר. מה זה זוג? היו ממש נישאים על כפיים לשם ולתפארת ולתהילה. הוא זכה בלוטו. ואחר חודשיים הם התגרשו. הכסף שהגיע גרם למריבה. ובזה נגמרה המשפחה. איפה כל אהבה? עשיר באושרו. האושר יכול להביא לך גם חורבן. אנשים חושבים, יהיה לי כסף, אני מאושר. יכול להיות שגם הכסף יביא לך צרות. הכסף יבוא יכול להביא לך צרות. יכול הכסף יבוא יכול להביא לאדם איסורים. יכול הכסף יבוא יכול להביא לאדם שונאים. להביא לאדם כל מיני. מה אתה חושב? שהעולם התחיל בכסף ונגמר בכסף? לא, עשיר באושרו. כי אם בזאת יתהלל המתהלל, השכל וידוע אותי. אם ביחד עם החוכמה יש לך אותי, ביחד עם הגבורה יש לך אותי, אתה זוכר שאתה גיבור, אבל הגבורה שלך זה ממנו יתברך, ואני אפס. אתה זוכר עם העושר, שהעושר והכבוד מלפניך, ואתה מושל בכל. כי מידך הכל ומידך נתנו לך. אז אתה באמת יכול להתהלל בזה. כי אתה חי את האלוקות דרך העושר שלך, אתה רואה את השם. וואו, תראה כמה השם מציב איתי, תודה לך השם, הוא יותר קרוב לשם. על ידי הגבורה שלו יותר קרוב לשם, תראה כמה אתה מציב איתי. זה מעלה. ולכן רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת. אנחנו נמצאים בימים לא פשוטים. רעידות אדמה בעולם, פיגועים מטורפים, מזעזעים כל נפש. אי אפשר כבר לספור, אי אפשר להכיל את זה כבר. מח שמה ויאבד זכרם של שרי ישראל. מזעזע, מזעזע. רבותי, ילדים קטנים מובלים לקבורה. אי אפשר להכין את זה. אי אפשר לאכול את זה. אפשר. אוי וואי, איזה מסכן, איזה אימא מסכנה.
שמעתי היום שהבעל שלה במצב שלו לא פשוט בכלל. אמרו לי שקוראים לאבא אברהם נוח בן, נוח אברהם בן יהודית, נוח אברהם בן יהודית. בעזרת השם שיהיה לו רפואה שלמה. שהקדוש ברוך הוא ירפא אותם מאבלם. אי אפשר רבותיי לחשוב על זה אפילו. איזה כוחות השם נותן לאימא הזאת. זקנה רואה את הבנות שלה לידה שפוחות לחתיכות בוכות, והיא בוכה, ועל הילדים שלה ועטוף. התמונות מול העיניים, זה היה לידה, זה היום שמעתי מח שמו מחבל ב-15 דקה חייל, צו שלו גם לא פשוט, אמרתי, אנוש. מה יהיה? צריכים להתחזק.